וזה נקרא follow movement. ומכאן נביא את צוואר המטופל אל הכתף הקרובה שלנו, הדרך הקצרה ביותר, נשאר נמוך עם סנטר במים, שתי הידיים על מותני המטופל, כאשר כף היד, שורש כף היד, או קריות כף היד נמצאות על האיליאק קרסט, והתנועה שלנו תגיע מהרגליים סיוויד. יד מתחת לסקרום, יד שנייה מתחת לראש, נרחיק את המטופל מאיתנו, ונעשה עוד פעם side change בצד השני. הפעם רצוי לעשות זה רק פעם אחת, כדי לא להתבלבל בכיוון. הפעם יד שמאל מובילה את הראש, יד ימין מצטלבת מעל יד שמאל שלנו, ולוקחת את זרוע המטופל למטדור, או turn and pull. נסובב את כף היד של המטופל שתהיה מעל המים, האגודל לכיוון שלנו. כף היד שלנו עולה מעבר לכתף המטופל אל ההארט פוינט, יד שנייה על הסקרום, ועוד פעם lengthening spine. ראיתם את כיוון התנועה לכיוון רגלי המטופל, לא דחיפה של הסקרום הצידה, אלא לכיוון כפות הרגליים. ספיין פול, עמידה כמו חץ מקשת. lengthening spine. הכנסת זרוע מטופל פנימה, ותוך כדי סיבוב נאסוף את הברכיים של המטופל, ניקח את המטופל אל הקיר, לסייד סדל. אנחנו נעמוד בעמידת חסידה, כאשר הרגל שלנו מחליפה את הזרוע שאחזה מתחת לברכיים. פה המקום שאפשר להוריד מצופים. עם שתי הידיים שלנו נביא את ראש המטופל אל אזור הכתף שלנו, יד אחת על לחי המטופל, על פני המטופל, היד השנייה חובקת את הגב, את הכתפיים, ונשאר בתנוחה זו כ-10-15 שניות. זהו הסטילנס של הצד השני, וכף הצד סייד סדל. נטה את המטופל חזרה אחורנית, נוחז מתחת לברך הרחוקה מאיתנו, באובר גריפ, האחיזה מבחוץ, מהצד החיצוני של הברך, נתרחק מעט מהקיר, תוך כדי סיבוב נדחוף את ברך המטופל כלפי מטה, כמעט נושיב אותו. המטרה להכניס את הרגל שלנו בין רגלי המטופל, ואז בעדינות וקצת רחוק מאיתנו נוריד את הרגל השנייה של המטופל ל-open saddle. האמה שלנו
על שקע הכתף של המטופל, לוחצת מול היד שנמצאת מהצד השני של הכתף, לחיצה אחת, מרפים את הלחיצה, יד על הפנים, ראש המטופל נשען על הזרוע שלנו, ואנחנו מעבירים משקל מרגל לרגל באופן סדל, מבלי להטות את גוף המטופל מצד לצד. התנועה היא רק העברת משקל של המטפל מרגל לרגל. נמקם את כף היד מתחת לאוקסיפוט, נטה את ראש המטופל הצידה כדי שנוכל למקם גם את היד השנייה. כאשר שני ידיים ממוקמות מתחת לאוקסיפוט, זה neck lift, טרקשן של הצוואר, פעם אחת, לאט, ירידה גם איטית. נטה את המטופל שפניו ישענו על כף יד ימין שלנו, יד שמאל חובקת אותו, ונעביר אותו ליד שמאל, הראש נשען על יד שמאל, עוד פעם לחיצה עם האמה כנגד כף היד, מרפים, יד על הפנים, open saddle צד שני. כדי לצאת מהעוקף, אנחנו נעביר את היד באלכסון אל מתחת לירך של המטופל, ותוך כדי הוצאת הירך נעבור בין גוף המטופל לזרוע שלו כדי שהזרוע תהיה מאחורי הגב שלנו, ואנחנו עוברים ל-Explore Movement. תנועה חופשית, אנחנו משחקים עם המטופל, מרגישים מה מתאים למטופל שלנו, מה מתאים לנו. לשים לב שהמטופל נמצא בלי מצופים ורגליים שוקעות, לא לתת למטופל להגיע ללורדוזה בגלל שקיעת הרגליים. ואחרי ה-Explore Movement, Water Breath Dance ו-Breath Rock כדי להרגיע את התנועה, ומה-Breath Rock נעביר את הרגל הקרובה אל מעל הכתף שלנו, יד אל ה-Heart Point, ואנחנו מתחילים בשלוש לחיצות כאשר כף היד נשארת על המקום, לא זזה מהמקום, לא מרפה, נוכחות. 3 לחיצות של heart, כאשר הלחיצות עוברות עם העברת משקל אל הרגל הקדמית, עוברים לאזור ההרה, 3 לחיצות הרה. כשאנחנו בתנועה, כל הזמן העברת משקל עם הלחיצה אל הרגל הקדמית. כמובן שעם הלחיצה אנחנו נושפים. חזרנו ל3 לחיצות heart. אוספים את שתי הברכיים ולוקחים את המטופל אל הקיר. לסיום הטיפול, גב אל הקיר, מורידים את הרגל הרחוקה של המטופל קודם, מייצבים אותה על הרצפה, מורידים גם את הרגל השנייה, יד ימין שלנו תגיע ל-Heart Point, כאשר אפשר ללחוץ בצורה כזאת את המטופל אל קיר הבריכה כדי לייצב אותו. נשחרר את היד השנייה, נשים אותה
על המצח באזור העין השלישית,